ברוכים הבאים למערכת המקוונת לרישום לנופשים של ארגון העובדים בעמותה לתרבות, נופש ופנאי. לחצו על היעד המבוקש, הקליקו על כפתור להרשמה, והגעתם למסך ההזדהות לרישום לנופש שבחרתם. שימו לב לכותרת וודאו שאתם בטיול המבוקש. מסך ההזדהות כולל שני פרמטרים, מספר תעודת זהות ומספר הטלפון הנייד שלכם. הקלידו את מספר תעודת הזהות המלא, כולל ספרת ביקורת וספרת האפס בתחילת המספר. הקלידו את מספר הטלפון הנייד שלכם, כפי שמופיע במערכת כוח האדם העירונית. לבירור מספר הנייד שלכם, לכניסה למערכת, לפני מועד הרישום, פנו ליחידת כוח האדם ביחידתכם. לחצו על כפתור הכניסה. כעת, תקבלו למכשיר הנייד שלכם קוד בין 4 ספרות, הזינו אותו, ותועברו למסך הרישום. לתהליך הרישום 5 שלבים. ניתן לחזור חזרה לשלב קודם בכל רגע נתון. השלב הראשון, הרכב הפעילות. בחרו את הרכב החדר המבוקש. שימו לב כי ברירת המחדל הינה חדר זוגי. במידה ובחרתם בהרכב חדר אחר, הסירו את אבי מהחדר הזוגי, וודאו כי אבי מסומן רק בהרכבי החדר הרצויים. לחצו על כפתור המשך. השלב השני, פרטי המשתתפים. פרטיכם האישיים יופיעו באופן אוטומטי. להאזנת פרטי הנלווה, הקליקו לחיצה כפולה, ובחרו את השם המבוקש. שימו לב לחץ הכתום המהבהב, המורה על פרטים נוספים למילוי. כפי שאתם רואים, פרטי הדרכון, תוקף וצילום הדרכון, השם הפרטי והמשפחה באנגלית, נמשכים מהאזור האישי, בו הזנתם את הנתונים לפני מועד הרישום. חסכנו לכם. במידה והנלווה אינו מבני המשפחה הגרעינית, הקלידו את הפרטים שלו, כולל מספר הנייד, תוקף הדרכון, צילום הדרכון, השם הפרטי והמשפחה באנגלית. שימו לב, בחדר זוגי, הנלווה מחויב במחיר נלווה ללא קשר לגילו. לדוגמה, אם בחרתם ילד כבן זוגכם לחדר, הוא יחויב כנלווה. לחצו על כפתור המשך. השלב השלישי, פירוט התשלומים. כאן מופיע הסכום הכולל התשלום. לבחירתכם, אמצעי התשלום המתאים עבורכם. שכר, העברה בנקאית או כרטיס אשראי. לתשלום דרך השכר, סמנו וי ובחרו את מספר התשלומים הרצוי. ניתן לחלק עד 6 תשלומים. לתשלום בהעברה בנקאית, סמנו וי. לרשותכם 24 שעות לטעינת אסמכתת העברה. המקום יישמר למשך זמן זה בלבד. לתשלום בכרטיס אשראי, סמנו וי ובחרו את מספר התשלומים המבוקש. מעל 3 תשלומים יחול חיוב ריבית. לחצו על כפתור פרטי האשראי והזינו את פרטי כרטיס האשראי שלכם. שימו לב ששמכם יופיע כברירת מחדל כבעלי הכרטיס. ניתן לשנות את הפרטים בהתאם לכרטיס שברשותכם. לנוחיותכם, ניתן לפצל את התשלום בכרטיס האשראי ליותר מכרטיס אחד. לחיצה על פיצול תשלום, תוסיף שורה לכרטיס אשראי נוסף. סמנו את השורה ב-V והזינו את פרטי הכרטיס הנוסף. תוכלו להזין בכל כרטיס את הסכום לחיוב. לנוחיותכם, ניתן לפצל את התשלום בין כלל אמצעי התשלום, שכר, אשראי והעברה בנקאית. ציינו באמצעי התשלום שכר את הסכום הרצוי, והמערכת תחשב באופן אוטומטי את יתרת התשלום באמצעי התשלום הנוסף שתבחרו. זכרו לסמן ב-V את כל האמצעים בהם בחרתם לשלם. לחצו על כפתור ההמשך. שלב הרביעי, סיכום ההזמנה. לפניכם סיכום ההזמנה, פרטי הפעילות, הרכב החדרים, משתתפים ואמצעי התשלום. יש לסמן ב-V את הצהרת העמית. נא קראו בעיון את ההצהרה. לחצו על סיום ההזמנה. השלב החמישי והאחרון, אישור ההזמנה. סטטוס הזמנה מצביע על רישום תקין בהצלחה והנכם רשומים לנופש. וזהו, לכם נותר לארוז ולצפות להפתעות שהכנו לכם. אישור ההזמנה הוא המספר שילווה אתכם לכל בקשה והתנהלות מול העמותה. תוכלו להדפיס את האישור ולשלוח לכם למכשיר הטלפון. במסרון שישלח לכם, תקבלו לינק לאזור האישי, בו תוכלו בכל רגע נתון לראות את הפעילויות עליהן נרשמתם. אתם מוזמנים לצפות בסרטון ההדרכה על האזור האישי. לינק לסרטון מופיע באתר העמותה לתרבות נופש ופנאי בכתובת. עובדות העמותה נמצאות כאן בשבילכם לכל שאלה.